אין מה לעשות איתה, היא רק רוצה את הגולד. בלונד זה לא צבע, זה דרך חיים. אני הבלונד הכי נחשקת שיש. ולמי שאין בלונד, פה אני מתחילה לחשוד. לכל הבנות שרוצות להיות כמוני. כמוני יש רק אחת. עדן אברג'יל זה לא שם, זה מותג. קל לראות, קשה לגעת. ומי שטוב לו ושמח, שיראה לי לברכיים, ומצוץ לי את הכוס פעמיים. מרוב שאני הכי סקסית והכי יפה והרווקה הכי נחשקת בעולם, אני לא צריכה לעשות פן ולא להתאפר ולא להשקיע בעצמי. אפילו עם פיג'מה אני יפה. ולכל הממורמרים, תאכלו תמרים. חוטיני אני לובשת, ואת כל הבנים כובשת. כשאני מורידה תחתונים, כל הבנים עליי מעוננים. שרואים לי את הפטמה, לכל הבנים את הזין אני מעמידה. מוקדש לכל הבנות המסכנות. א', את בתולה. ב', לא הולך לך עם בנים. ג', יש לך משקפיים. ד', זין שלי. קיצר, מי שרוצה שיעורים פרטיים עליי, מלמד אתכם מה זה להיות פוסיצל אמיתית. לכל הבנות שמקנות בי, אני מבינה, יש לכם הרבה במה לקנא. אני גם בלונדינית, גם רזה, גם סקסית, גם פנים של בובה. בקיצור, שמה זין על כולם, ומי שלא טוב לו, יום טוב לו. איזה כוסית, אני כפרה עליי, אני הכי מושלמת בעולם. אין, אני כל כך יפה. אני פשוט מלכה. וכל הקנאים יכולים להיכנס לי עמוק לתחת.